טוב, מה קורה חברים? אז אני גם עושה סטרים וגם רקורד בו זמנית. אז נגיד זה ליוטיוב עכשיו. אז מה נשמע? ראי את המצח שלי. כן, אני לא נראית 100% עכשיו, סליחה, אני מצטערת, השיער שלי צריך שטיפה ואני צריכה חיים. ואני רוצה טיפה לנוח טיפה, להירגע עם סימס. אז בוא נעשה סימס. סבבי? סבבוש. את הפאק הזה, אני לא זוכרת איך קוראים לו. טוב, אז נעשה מה שאני תמיד אוהבת לעשות, וזה לחיות עם חיות. לא, דווקא בא לי לעשות קאט קפה. רגע, חבר שלי רשם לי הודעה. אני לא יודעת מה לעשות. כאילו, אין לי את החבילה. רגע, חבר. New Sims Pack Businesses and Hobbies. יש לי Businesses and Hobbies? No. אוקיי, אז מה נעשה? אני לא יודעת. אני יוצאת עוד מעט עם החיות שלי. טוב, אז מה מסתבר כשעשיתי למיקרופון את זה? קרה עוד פעם, השתקתי את המיקרופון. אז בסדר, זה לא הרבה קונטנט הלך, אבל מה שרציתי להגיד שכאילו שאני הולכת בינתיים להוריד את הפאק. רגע, תהיו איתי שנייה. הנה. זה עכשיו קונטנט טוב. אובה. יש לנו את זה. אתם רואים. טוב, אם זה לא יעבוד עכשיו, פשוט נשחק גיים מוד אחר, כאילו אני לא אעשה את זה. בוא נעשה רזום. אני צריכה להתארגן די ולהתקלח והכל, ופשוט אין לי כוח, זה גם מלחיץ אותי, הכל מלחיץ אותי עכשיו. טוב, עדיין אין לי את זה. טוב, אז בוא נעבור אוף דה גריד, נשמע לי מעניין, נשמע לי טוב, רק אני צריכה, זאת אומרת לעבור, בוא נעבור אוף דה גריד, נבנה לנו ביט, what the fuck, 5 nuts are ready. אני לא יודעת איך לשחק אוף דה גריד, רק אומרת, אני נבנה לנו ביטחון קטן, רגע, בא לי שזה יהיה גם טייני האוס. להוריד את הקרקע, אני פרו. ניקח את זה עוד פעם ונשים את זה פה. איך את זה חמודי? נראה, גורם לבית לראות יותר גדול ממשהו באמת. בוא נעשה פנסי אוף דה גריד. כאילו, אני אוהבת הרבה ממש פנסי. אז כאילו אוף דה גריד זה טיפה מוזר לשחק. למה המצלמה שלי עושה את זה? טוב, עכשיו היא תקועה לגמרי. זה טוב לדעת. טוב, פאק. זה לא עוזר למצב רוח שלי בכלל. רגע, יש לי רעיון. If you wanna... אוקיי, רגע. היה. נתפס עלי כף רגל. מישהו יודע? מישהו יכול לעזור לי? מישהו בצ'אט? אף אחד. Look around. shining bright. טוב, אני לא צריכה. זה הפייס קאם שלי כרגע. פייס קאם. טוב, אז... סבבה. איזה דלת נשים? מה, נלך על כזה פנסי? או שנלך על לא פנסי? מעניין. וירוק, יאללה. בוא נשים קצת חלונות. אז אפשר אוי, זה חמוד. זה כמו הבתים האלה שהיינו מציירים כשהיינו קטנים. אני לך משהו ממש בייסיק. אחר כך נעבור בית, אתם יודעים.
נמאס לי כבר, די, אין לי כוח, אין לי כוח. גם... טיפה מכוער, אני יודע בזה, בואי נעשות עברות פשוט, בואי נעשות עברות. כזה, כן, איזה יופי, הסתכלו, זה עדיין חר. אני רוצה גם לעשות גינה, נכון? אז כבר נמאס לי, נשבעת באמא שלי! In my mother. טוב. Nothing really as it seems, nothing but a dream. איזה יופי. טוב, בוא נעשה את הבפנוחה. אוי, נמאס לי כבר, נמאס לי. איזה משחק משחקים, חבר'ה. אני באמת לא יודעת. טוב, אני אנסה לשחק, יאללה עוד קצת פוש קטן. אז אין לי כוח. אני לחוצה מלשחק סימס, איזה יופי זה, כאילו, איזה נחמד. איזה נחמד זה. מי לחוץ מלשחק סימס? מי? הכל בסדר. הכל בסדר להיות לחוצה מסימס. הכל... טוב, אני אולי gonna make it look with the left you choose, if you choose, if you wanna man, fuck this shit, man. Gonna check it out, what you gonna lose. Gonna make it look the life you choose. אני גם לא יכולה להגיד לכם ביי, כאילו, רק לוגן יגיד לכם ביי ביי. לוגן זה הבחור מביג טיים ראש, אם ראיתם, שכרגע מחליף אותי. טוב, אז אני אדבר ככה. אז אוקיי. אגב, קניתי מיקרופון חדש של רייזר. זה אני מדברת, by the way. רק אומרת. קניתי מיקרופון חדש. אולי זה היה טעות לקנות של רייזר, אבל רציתי מיקרופון חדש והייתי בקניון, אז קניתי. סליחה. אני אראה אתכם פעם הבאה. וזהו, תודה שהייתם פה, אם צפיתם. תודה שחזרתם. והגענו לפאקינג 40 סובסקרייברים, אוקיי? זה מטורף. זה הספר 40 סובסקרייברים ספיישל. כאילו, עלינו ב6 סובסקרייברים, אוקיי? 6 סובסקרייברים זה הרבה סובסקרייברים, אוקיי? רק אומרת. אז תודה רבה לכולכם. ואני אראה אתכם פעם הבאה, שאני מקווה שאני עדיין אהיה, שאני אהיה פחות כאילו, אוקיי, טוב ביי.